כן. אז כמו שאמר פרופסור אלבשן, אני אקצר. כמובן, אנחנו, עיקר הערב הזה, הדברים לזכרו של יעקב, כולנו הכרנו אותו, אני זכיתי לעבוד במחיצתו, במשרדו השנים, והדברים מאוד מרגשים. הספר, למעשה, שאביעד הכהן כתב, שהוא ביוגרפיה אינטלקטואלית אמיתי, הוא ספר בזכות עצמו, מסכם מקצת הדברים, גם נרגשתי לקרוא אותם, אני גם בעוונותיי קראתי אותם רק באיחור כאשר קיבלנו את הספר, הדברים חשובים. אני רוצה לומר מילה משום שהשעה מאוחרת על יהודית ודמוקרטית. יש כמה דרכים לחשוב על יהודית ודמוקרטית. או דרך אחת, והיא הדרך שכבוד הנשיא ברק מציע. שני ערכים מתנגשים או מתנגשים לכאורה, יש לפשר ביניהם, זו דרך אחת. השופט ברק מביא דברים בשם אומרם, יצחק לוי, אני גם עבדל בתחילת שנות ה-90, זו דרך אחת, זה כמובן איש לא צריך ללמד את כבוד הנשיא ברק על מה הערכה המוגבל של פרשנות היסטורית וכן הלאה, ומובחן מפרשנות שיחתית. דרך אחרת, והיועץ המשפטי לממשלה כאן אמר, יש שניים שמן הראוי לראות אותם כבלתי מנוגדים זה לזה, הוא ציטט קבלת שבת, שמור וזכור בדיבור אחד. זו דרך בעצם של יישוב הנגדים. זה ששרים לך דודי, זה ציטוט של פסיקתא זוטרתא, שמיישב את הניגוד בין שני הנסחים של עשרת הדיברות. מיישבים בין הניגודים. הקדוש ברוך הוא אמר אותם בדיבור אחד. זו דרך שנייה. דרך שלישית אפשרית, היא לבוא ולומר, יש חלוקה לתחומים, זה נוגע לתחום אחד, זה נוגע לתחום אחר, ואין מלכות מגעת בחברתה כמלוא נימה. זאת דרך שלישית, אני חושב שהיהודית ודמוקרטית באופן היסטורי, זה לא הזמן להאריך בתעודות, באופן היסטורי דווקא זאת הייתה משמעותה. המילים יהודית ודמוקרטית הם לא חדשים, והם לא הומצאו על ידי יצחק לוי, והם לא הומצאו ב-1992, יש להם בסיס עמוק במגילת העצמאות שמצטטת בתורה את החלטה 181 של האום, הידועה אצלנו בכינוי העממי החלטת כ"ט בנובמבר, שמצטטת בתורה את כתב המנדט על ארץ ישראל מוועידת סן רמו, שמצטטת בתורה את הצהרת בלפור. משניים בנובמבר 1917, וכל המסמכים האלה מופיע בהם בדרך זו או אחרת יהודית ודמוקרטית. דווקא במגילת העצמאות יש יהודית, מדינה יהודית, והמילה דמוקרטית נשמטה איכשהו, ומפרשים, אומרים מדוע היא נשמטה, אבל ערכים דמוקרטיים כגון שוויון וכן הלאה נזכרים בה. במסמכים הקודמים מופיעה יהודית ומופיעה דמוקרטית, והיחס ביניהם הוא ברור, אילו היה לנו זמן גם הייתי מצטט. היחס ביניהם הוא מאוד ברור. יהודית זה פשוטו כמשמעו, זהות האתנית של תושביה. צריך לחלק את הארץ, זה החלטת החלוקה של כ"ט בנובמבר, צריך לחלק את הארץ, יהודית זה יהודית, והכוונה מקום שגרים בו יהודים, בלי הרבה ערכים סביב זה, דמוקרטית זה בעיקר צדק פרוצדורלי. והדברים כתובים בצורה מאוד מפורשת, רק דבר אחד אני אצטט, בכל זאת כתב המנדט של האום, של חבר הלאומים שהאום אימץ אותו. The administration of Palestine, while ensuring that the rights and position of other sections of the population are not prejudiced, shall facilitate Jewish immigration under suitable conditions and shall encourage incorporation with the Jewish agency, הסוכנות שיש לה מעמד עכשיו קצת שנוי במחלוקת, close settlement by Jews, התנחלות צפופה בידי יהודים, on the land ב-22 ביולי 1922, זה מהים ועד הירדן, משם אומר חבר הלאומים, תהיה התנחלות יהודית צפופה, close settlement, including state lands and wastelands, באדמות מדינה ואדמות בור, not required for public purposes, ובלבד שהם אינם נחוצים לצורכי ציבור. אז
המדינה תהיה מדינה דמוקרטית וכתוב, יש פירוט אפילו מין מודל של חוקה, ואומר צריך לשמור על השוויון ועל הזכויות הדתיות ועל הזכויות האזרח וכן הלאה. בלבד בדבר אחד, צריך לעודד הגירה יהודית וצריך התנחלות יהודית רצופה. לימים הייתה תוכנית חלוקה וההתנחלות היהודית הרצופה, מעמדה ביהודה ושומרון, יש לנו במחלוקת, מחלוקת חריפה שכשיש זמן, האם סייגו את תחולת ההחלטה של חבר הלאומים על יהודה ושומרון, שאלה גדולה. זאת המשמעות של יהודית ודמוקרטית לדעתי, אלה לא שני ערכים מתנגשים. בשום מקום לא נאמר שמשמעותה של מדינה יהודית זה שדיני הנישואין והגירושין יהיו כאלה או אחרים. בשום מקום לא נאמר שמשמעותה של מדינה יהודית זה שהאם בל יראה ובל יימצא בבית חולים חל או לא חל. על זה חלה הדמוקרטיה, במילים אחרות, החלטת רוב, והמקרים שבהם החלטת רוב איננה מחייבת, המקרים שבהם אנחנו מתגברים על מה שקוראים בעקבות אלכסנדר ביקל, הקושי האנטי-רובני. זה תיאוריה דמוקרטית, יש הרבה מה לומר על התיאוריה הדמוקרטית שלנו, ואולי על דברים שבהם ניתן לשפר אותה, אבל זאת שאלה של התיאוריה הדמוקרטית. אילו הרוב במדינת ישראל היה מחליט ממחר בבוקר שמותר חמץ בבתי חולים או אסור חמץ בבתי חולים, הזירה הנכונה לזה הייתה של פרשנות הדמוקרטיה ולא של, ולא של ניגוד בין יהדות לבין דמוקרטיה. וכיוון שאין לנו זמן לדון בזה, אז נדון בזה בהזדמנות אחרת, ותודה, וכיוון שאחרון אחרון חביב אמר, אתה יודע, דבר אחד, כיוון שאני רואה את ידידי פרופסור אבי ויינרוט. בעיה אחת, כיוון שבעיית יהודי ודמוקרטית כבר פתרנו, אז נשאר לנו זמן לדבר על דברים אחרים. בעיה אחת, והסיבה שפרופסור ויינרוט מזכיר לי אותה, זה ספרו, אחד מהרבה ספריו, על אור החיים, ספר מלפני שנה. יש שאלה שמה הדין בסנהדרין שעומדת דקה לפני שהיא פותחת כולה לחובת הנאשם בפניה, ואדם שחושב, אחד הדיינים שחושב לזכות, אומר, אבל אם אני אזכה, אני מכשיר פרוצדורלית את ההרשעה, משום שאז לא יהיה לנו סנהדרין שפתחה כולם לחובתו. ואז הוא אומר, אז אני אתחכם, אני אומר שאני מרשיע, ממילא אני אפסול את ההרשעה. ואומר אור החיים הקדוש, לא. אחרי רבים להטעות, אבל לא תהיה אחרי רבים לרעות, ולכן תאמר את אשר בדעתך. גם יסודי בתיאוריה הדמוקרטית שלנו, בלי קשר לעימות בין מדינה יהודית לדמוקרטית לשיטתי, הוא הפגם שברגע שאנחנו מביאים הכרעות שיפוטיות לבתי משפט, אנחנו פועלים על פי השיטה של אור החיים. אתה חייב לומר את אשר דעתך. לעומת זאת, במערכת הפוליטית אתה יכול להיות אסטרטגי. אתה יכול להגיד, אני אבחר כאן, שתיתן לי שם. אני אבטר קצת בדת ומדינה, ואתה תיתן לי את הסכמים על גבולות מדינת ישראל. זה מותר לך לעשות במערכת הפוליטית, אסור לך לעשות בבתי משפט. בבתי משפט אתה פועל ואומר את אשר דעתך, ואסור שלא יאמרו אחרי רבים לרעות. ככל שאנחנו מעבירים יותר ויותר הכרעות בפועל לבתי משפט ולא למערכת הפוליטית, אנחנו בסופו של דבר מגיעים להכרעות שאי אפשר בהם לסחור בערכים, אי אפשר לומר זה תמורת זה, אי אפשר לומר נתפשר באופן הזה שאני מוותר לך בדת ומדינה ואתה מוותר לי בדבר אחר שחשוב לי, תקציב, מדיניות רווחה, מדיניות הגבולות של מדינת ישראל וכן הלאה. וזאת בעיניי תקלה במישור הדמוקרטי לגמרי, היא לא תקלה של עימות בין יהדות ודמוקרטיה. אז בזה נסיים ותודה.